כל אדם יש לו מה לעשות בחיים. כל אדם יש לו את המקום שלו לעשות בחיים ולבנות ולעשות בחיים. אדם אומר, אין לי כלום, אני מיואש, אין לי מה לעשות. אתה טועה. מתי שנסגרת לך דלת אחת, נפתחות לך שלוש דלתות. תפתח את העיניים, תמצא אותם. לא תפתח, תישאר הלאה בדלת הסגורה כל הזמן, לא תגיע לשום מקום, תיפול ותדרדר. דלת נסגרה, נפתחו שלוש, תחפש אותם. אין מציאות, השם לא נותן, אין לי, אין מציאות כזו. קשה? קשה, טוב זה החיים. כל פעם קושי יכול לבוא לאדם, כל יום מצורה אחרת. אדם אסור לו ליפול, אסור לו להרים ידיים, אדם צריך להילחם בכל דרך אפשרית. עם אמונה וביטחון, וכל קושי שאדם עובר הוא משיג ובונה, ובונה עולמות. אתה בונה עולמות בדברים שאתה נלחם.